אהלן, זה שוב דורון מספוטיקס, ואני שמח שאתם ממשיכים איתנו את הסרטונים. אנחנו כרגע נבנה ספוט נוסף, ואנחנו נשים את הדגש על סוגי השאלות בספוט. הספוט הקודם, אם אתם זוכרים, בנינו משהו כללי עם שאלת אימות. אתם במקום או לא במקום? כן, הרווחתם, לא, הורדנו לכם לצורך העניין 20 נקודות. ועכשיו אנחנו כבר צוללים יותר לעומק, ומעבר לשאלות אימות, אנחנו נראה את כל סוגי האפשרויות. אז בואו ניכנס לממשק, שוב ממשק הניהול, עורך האזורים כרגיל. הנה הפעילות שלנו, אני לוחץ עליה, וזה הספוט הראשון שבנינו. אנחנו נלחץ על הפלוס לספוט נוסף. אנחנו נקרא לו כיכר צהל. למה? כי זה קרוב, אבל זה לא משנה, זה יכול להיות כל מקום אחר. וסוג הספוט כבר יהיה רגיל, כי מבחינתנו יש גם תחנה קודמת וגם את התחנה הבאה. אנחנו נושאים כאן תמונה של כיכר צהל. אנחנו נקבע שהוא ספוט של משחק. אנחנו נכתוב הסבר מדויק. צאו לרחוב שבטי ישראל והתקדמו לכיוון העיר העתיקה. עד שתגיעו לצומת הראשית. תשקיעו בזה, אה? וכאן אנחנו כמובן רוצים גם לשים את כיכר צהל, אז הנה זה כאן, זאת הכיכר. זוכרים, אפשר לראות את זה בעברית, באנגלית, באיך שאתם רוצים, מאוד מאוד גמיש ונוח. אנחנו ניתן כאן מידע, כיכר צהל. מידע על הכיכר. אם בא לכם לשים סרטון, לא יודע, שימו סרטון בקיצור, מיוטיוב. זוכרים איך עושים את זה? כבר הראינו את זה מקודם. אפשר לשים כאן סרטון, להוסיף כמובן קוביות של תוכן, מה שאתם רוצים, ואנחנו נעבור לחלק שנתרכז בו, וזה השאלות. השאלה הראשונה, אנחנו נעשה כמו שכבר ראינו מקודם, שאלת אימות. אז אימות מיקום, ונכתוב כזה דבר, מה כתוב בבסיס הפסל, טעות, תוריד 20 נקודות. אני אעשה את זה עכשיו מהר. אוקיי, אז יש לנו שאלה מנדטורית ראשונה, זוכרים חובה לענות, ואם הם לא יענו נכון שכתוב אסור לטפס, הם יפסידו כאן את ה-20 נקודות, וחבל. ואנחנו עכשיו נוסיף עוד שאלה, שאלה מסוג של בחירה מתוך האפשרויות. אז אנחנו נותנים כאן שאלה, איך קראו לכיכר בתקופת המנדט? ותשובה ראשונה, כיכר לונדון, תשובה שנייה, כיכר אלנבי, תשובה שלישית, כיכר החתולות. כיכר אלנבי, תשובה נכונה. אני לא אסמן את זה עכשיו כדי שתראו שהוא יתקן אותי, כי חייבים לסמן אחת לפחות שתהיה נכונה. אני לא אעשה את זה עכשיו, זה גם לא מנדטורי, מקסימום שלא יענו. אנחנו נוסיף עוד סוג. עכשיו, בין השאלות, בא לנו לתת קוביה של מידע. בלוק, נכון? מי חוצה את הכיכר? וכמובן שאפשר לשים כאן קישור לסרטון, מה שאתם רוצים, תמונה וכו', אבל אנחנו לא צריכים. שימו לב שזה הלב של ירושלים. מימין ומשמאל. דמויות שונות ומגוונות. בסדר? תרחיבו. תרחיבו ותוסיפו. זה בעצם בלוק של מידע שהוא בין השאלות, כי לפעמים צריכים כזה גם. אנחנו עכשיו נוסיף כאן תשובה קצת, תפריט נפתח, יש לנו בחירה מתוך אפשרויות עשינו.
בלוק של טקסט עשינו, תשובה קצרה, תשובה קצרה, נלך על הפשוט, מה שמי? ולי קוראים דורון, נכון? אני אשים כאן דורון, 5 נקודות. אבל לא כל אחד כותב דורון מדויק. יש כאלה שיכתבו עם שגיאת כתיב, יש כאלה שפספסו שגיאת הקלדה. אנחנו רוצים להיות סלחנים ולהחליט שכל מה שמכיל את שילוב האותיות דור יהיה נכון. יש כאן הסבר, אתם רואים? אז אנחנו נעשה ככה, והעמוד דור עמוד, וזה יקבע את זה, ואנחנו גם רוצים שהם יעשו משימה, ואנחנו נשים כאן תמונה של משימת סלפי, אלה תמונות שזמינות לכולם, וסלפי של אלופים, שלחו לנו תמונה שלכם, יוצאים לדרך. אוקיי, שלחו אותה בקבוצת הוואטסאפ של הפעילות. חובה לענות, עוד מעט תראו למה. זהו, סיימתי, אני לוחץ הבא. אופה, קפצתי כאן פופ-אפ. ודא שלכל שאלה יש לפחות תשובה אחת. זוכרים איפה שחיפפתי כאן? אני מסמן את זה, ועכשיו הכל בסדר. פופ-אפ חיובי, פופ-אפ שלילי. אתם יכולים לקחת את זה ולהוסיף עוד רובד למשחק שלכם, נניח, ואתם נותנים מפה, ובצד השני של המפה יש פאזל, או תפזורת, כאן אתם יכולים לתת רמזים, נגיד מי שענה נכון יקבל פופ-אפ נכון, משחק באקווריום יהיה לו happy fish, ואפשר גם דג עצוב, כל תמונה שאתם רוצים, וכל טקסט שאתם רוצים ניתן לשלב כאן בקלות, אני לוחץ הבא, ואני עומד ליצור את הספוט הזה, שהוא כבר ספוט עם יותר שאלות, בואו נראה איך זה נראה, אוקיי, כיכר צהל, מעולה, נלחץ על הכפתור ניווט, מצוין, זה מוביל לנקודה, יש כאן את ההסבר. הנה התמונה, בחרו אימות מיקום, אנחנו נכתוב שאסור לטפס, כי אנחנו יודעים שזה מה שכתוב, כיכר אלנבי, וזה הטקסט, בעצם זה הבלוק מידע מחוצה את הכיכר, ומה שמי, אני אכתוב דור, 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 או דור, דור, משה. כדי שתראו שכל מה שמכיל את השילוב של דור תופס. ואם אני בא לשלוח את זה עכשיו, הוא יזכיר לי שיש לסמן גם את זה. זאת המשימה. אתם רואים, שמנו תמונה. וכדי שהם לא יפספסו להגדיל את אחוז ההמרה של כמה אנשים יעשו את המשימה הזאת באמת, אנחנו נוסיף כאן את שאם זה מנדטורים, חייבים ללחוץ כאן כדי לאשר את זה. וברגע שאני לוחץ, תראו מה קורה. אופה, קיבלנו דג שמח. אתם ממש אלופים. אגב, אם אני אנסה שוב פעם לרפרש ולענות שוב על התחנה, אתם רואים שאי אפשר לענות יותר מפעם אחת, מכיוון שזה לחברים בלבד. ואם אני אלחץ על התחנות, אתם יכולים לראות שכאן כבר צוות התותחים של ירושלים עם 20 נקודות, ואת שתי התחנות האלה כבר עשיתי. במקרה שלנו אני אאפס את זה, כדי שנוכל לעשות שוב ושוב עם שמות אחרים, והנה גם נעלם הלידרבורד. אנחנו יכולים לראות כאן שבכיוון שזה מוגדר, תראו איך זה מוגדר, זה מוגדר כסדר קבוע. אתם רואים את זה? סדר קבוע. בגלל שזה מוגדר כסדר קבוע, אז אם אני נכנס לכאן, אני לא יכול ללכת לכיכר צהל עד שלא עניתי על בית קנדה. הנה, נלחץ כאן על זה. ואני אענה על בית קנדה, ניסיון, אני עושה שוב פעם שם של צוות ניסיון, אני עושה כאן תשובה, ואוקיי, עניתי. עכשיו אם אני אלחץ על כל התחנות, אתם תוכלו לראות שגם כיכר צהל פתוח לי, מכיוון שזה סדר מנדטורי. אז מה אני אגיד לכם? יצרנו ספוט ראשון כללי, בספוט השני אנחנו כבר צללנו יותר לעומק, לסוגי השאלות השונים וראינו בדיוק איך זה עובד. בספוט הבא אני אוסיף עוד כמה ספוטים כלליים יותר, ואחרי זה אנחנו נתעסק בקצת יותר ניהול של המשחקים ויצירת קודי חברות וכו'. אז להתראות בינתיים, יאללה ביי.